יום טוב לכולם, ברוכים הבאים לבלוג היומי. היום וג'ר אסקרו, קבוצת הברקדנס שלנו, הולכת לעשות מופע רחוב בתל אביב. דיברתי עם הרשויות, למי שלא יודע צריך להתקשר ל-106 לבקש אישור לעשות את הדברים האלה. אנחנו באים כמה חבר'ה, יש רמקול, יש PVC שזה משטח ריקוד, הכנו איזה מופע קצר ויש שלט חברים. מתחילים ממשהו לא הכי טוב, אבל יאללה בואו איתי ליום כיף הזה ותעקבו אחרינו. יאללה בואו נתארגן. ועברנו למצב דרילקס, בואו נצא לדרך. הגעתי פה לחניוני, עכשיו הנציג הראשון של וג'רס יגיע, יש פה את ה-PVC. בואו איתנו. יואו, מתחילים להתמקם, יש פה את דנקה, הנציג הראשון. מה יש לך להגיד? יש לי להגיד שהיום כיף מאוד. טוב, בוא נתאמן. תעשה עוד פעם סיבוב משולש. זה ממש מתנצל שטוסטר וזה קצר. יואו, מה הוא עושה? יואו! על הידיים! לא יאומן. הנה הם הגיעו, הנה. תודה שהגעת. מעריכים, אחי. יאללה, תתחילו לעבוד. יואו. יאללה, תעדרו, ביי. שלט. אפ